אנדרי, אתה חלמת ובעצם אתה מגשים. כן, לא הרבה זוכים להגשים את החלומות. היום זה רגע היסטורי, ערב חג הפסח. זה למעשה, הייתי אומר, גשר שמביא בשורה לכל הנגב, לקריית ההדרכה, למפעלים, לנגב כולו. יקרא גשר הנגב, אני לא יודע, אולי שם אחר, אבל זה גשר הנגב, לא משנה אם נקרא לו כן או לא. זה הגשר הכי ארוך בנגב, 98 מטרים. הביצוע וקצב הביצוע חסר תקדים. אם ירצה השם, אנחנו רוצים לקוות לחנוך אותו בערב ראש השנה. ואת העבודות אתם רואים בעיצומם, בקצב מסחרר. רגע שמוסיף הרבה נחת לכולנו. מה החשיבות של הגשר הזה? מה בעצם הוא ייתן לנו? איזה פתרונות הוא ייתן לנו? הגשר הזה בראש ובראשונה הוא גשר בטיחותי שנותן אפשרות למפעלים ולעובדי המפעלים ולכלי הרכב שמגיעים לצאת בצורה בטוחה ומסודרת. כמובן, חלילה וחס באירועי חומס. מאידך, כל הירידה מצפון לדרום ומדרום לצפון של חיילי צה"ל שיגיעו בעוד 3 שנים עם תנועה של עשרות ומאות כלי רכב, תאפשר למעשה נסיעה ללא שני הרמזורים שנמצאים בצומת הזו ו-300 מטר דרומה. זה ימנע תאונות, נסיעה בטוחה, מהירה, טוב לכל עם ישראל. מה הלאה? הלאה אנחנו ממשיכים בפיתוח, אנחנו תכף ניסע לכביש 1, היום מתחילים את העבודות, ואני רוצה לומר לכם שפה במקום הזה, אתם פה, יהיה פה אגם עם ברבורים ופינת חי, שכל תושבי הנגב, כל מי שירד לנגב יעצור פה ויראה את הפלא הטבעי של הברבורים עם הדגים, עם החיות שנמצאים פה ברמת חובב ושאין שום בעיה, וזה יביא לשינוי תדמיתי של רמת חובב מקצה לקצה.